לב הגליל התחתון, ליד מושב קלנית. שרות את קלנית ואת מרר. הר חזון, גוש הרי מירון המקסימים, הר כנען וצפת. ביניהם הר מצפה הימים, וביניהם נחל עמוד המפורסם. נעבור לצד השני, מצפה מסד. מאחורינו לא רואים שטח מת, אבל היישוב תפחות, אז מן המסד אל התפחות, מאוד יפה. חלק מהפיתוח פה בהמשך יובילות של קלנית. ובאופק הקרוב אפשר לראות העץ הבודד של הארבל, המצוק הארבל המקסים, הר ניתאי מתחתיו. ובאופק הקרוב, שם הרי גולן, נושט היד וגאבם. פשוט מחזה מקסים. ובחזרה להר כנען, 960 מטרים מעל פני הים, וצפת, עיר המיסטיקה והאומנות. מתחתיה יישוב קדרים, לא לחינם צומת קדרים, ואוטוטו יהיה מחלף קדרים, הכביש החדש. יותר שמאלה אפשר לראות את פרוד והמירים, היישוב הטבעוני. ושוב פעם חוזרים לכיוון מרר, ויותר שמאלה, מערבה לכיוון דרחנה, ערבה וסכנין, גוש שגב המקסים. אז אפי נחמיאס, טיולים בגליל, 0522-686908, או אפי נחמיאס בגוגל.